חדשות 10 הערב. שלום לך ספי. ולא אשכח שגם כשנעלם לך הכל, רצית ונתת לי את הכל. פרידה מהשחקן והבדרן האהוב שהלך אמש לעולמו לאחר מאבק ממושך במחלת הסרטן. זה עובר ומרסק. ספי כאן, לא עוד. לאיש הכי מצחיק, הכי מוכשר. המכה הקשה ביותר לחיזבאללה מאז חיסול מוניה. חסן לקיס, שהיה ממונה על הנשק בארגון, חוסל אמש בביירות. הג'הה היחידה אשר יכול אן תקום בהדה אלפעל היא ישראל. הדרמה באשקלון. צעיר מעורער בנפשו התבצר עם אחייניתו בת הארבע בקומה השביעית ואיים לזרוק אותה מהחלון. כוחות ימם פרצו לדירה והשתלטו עליו. מהפכה בחלוקת הקנאביס הרפואי, יחולה כתרופה בבתי המרקחת וההמתנה תהיה עד שבוע ימים בלבד. הפרק האחרון בסדרת הכתבות אדמה משוגעת על התייקרות הנדלן בישראל. והערב כך מכשילה המדינה את הפתרונות שהיא עצמה הציעה להורדת מחירי הדירות. משהו מלמעלה מנסה לעצור את הדברים במקום להגיע לרוץ כמה שיותר מהר. ורשתות המזון הישראליות כובשות את העולם. תורי ענק בכניסה למקס ברנר יפן, ומאפיית לחמים מתל אביב זכתה בפרס ההוגה הטעימה ביותר בארצות הברית. The Ruggle has to die for. חדשות 10 עם תמר איש שלום. שלום לכם וערב טוב. ספי ריבלין, פיסטוק, השחקן שבגללו אלפי ילדים בישראל שיקרו להוריהם וטענו שהם מרגישים לא טוב רק כדי להישאר בבית ולצפות בו בטלוויזיה בשחור לבן, הלך לעולמו. שני עשורים, 20 שנה, נאבק ספי, ספינקה בפי חבריו במחלת סרטן הגרון. לפני כשנה עבר ניתוח שאחריו לא יכול היה עוד לדבר, אבל ספי המשיך לשדר אופטימיות לכל עבר. הוא עשה את זה בפתקים, אלפים כאלה שכתב. בשבועיים האחרונים בני משפחתו ניצבו ליד מיטתו בהוספיס שבתל השומר, מנסים להקל מעט על סבלו. אמש עצם הליצן את עיניו הכחולות הגדולות וצחוקון אדם. מאות בני אדם, חברים ואנשי תרבות ליוו אחר הצהריים את ריבלין בדרכו האחרונה. קודם לכן הגיעו לתיאטרון הבימה, שם הוצב ארונו, לשם הגיע גם ראש הממשלה, נתניהו, שספד לקומיקאי הנצחי. הדיווח של כתבנו אבי פרנקל. הנה אתם מוחאים לו כף, אני בטוחה שהוא שומע את זה עכשיו. לפנות ערב במופע המשותף שלהם בחיפה, ציפי שביט וחני נחמיאס לא היו יכולות להמשיך את ההצגה כאילו כלום לא קרה. רק לעמוד ליד הארון שלו והבימה עם התמונות שלו מפזז, ועכשיו לעלות לפני אלף ילדים ולהגיד חג שמח, כמובן שביר וקשה ולא מובן. אל מלא רחמים שוכן ממרומים. הגאונות הקומית, חוש התזמון המדויק והניצוץ בעיניים. אחר הצהריים בבית העלמין הישן בראשון לציון ובא למנוחות האיש שגלגל מצחוק דורות של ישראלים. ספי יקר ואהוב, תנוח בשלום, תתחיל להכין את ההפקה הבאה למעלה, אנחנו נצטרף אליך כשיגיע זמננו. גדל בית קדש, שמר בא ועלמה דירה כראותם והמליך מלכותי. מאות בני אדם הגיעו כדי לחלוק כבוד אחרון לקומיקאי בעל אלף הפרצופים. מצחיקן גדול, אני רק חושב עליך, אני מתחיל לצחוק. מי שהיה עורך קבוע בסלון של כל ישראלי כמעט, כי יוסף, איצ'ה ופיסטוק. ספי, אצלי אתה מונצח ברגעי האושר הגדולים שלך כאשר אתה לבמה, וככה אני אזכור אותך. הלוואי ששלושתנו היינו מתפגרים ביחד. היה לה שלושה חורים למנים. מוקדם יותר בזמן של האמריקה בתיאטרון הבימה הוקרנו קטעים בחיקובו, התייצבו מיטב אומני ישראל לחלוק לו כבוד. נספר כמו ספי את הסיפורים שהוא סיפר, ולשחק כמו ספי. אני לא רואה אף אחד ויסלחו לי כל הקולגות שלי, אבל אני חושב שגם הם יסכימו איתי שספי היה אחד. ראש הממשלה,
לא שכח לציין את אומץ ליבו הפוליטי, גם בשנים שבהן להיות אומן איש ימין, היה מחזה נדיר. הוא לחם על הדעות הציוניות והלאומיות שלו, גם כשמסביב הייתה רוח אחרת, גם כשזה לא היה פופולרי. והיית לי אח, והיית לי חבר. ולא אשכח שגם כשנעלם לך הכל, רצית ונתת לי את הכל. אני גיטר, הרוח מנגן עליי בחילופי עונות. האיש הזה יצחיק אותי עד מאוד. לא היה מרפא לרגע. כל הנסיעות, לא רגע שהנסיעה עוברת בכלל. זוכר שהייתי בא מתל אביב, שנוסעים לכאן, הוא היה עולה בראשון, איך שנכנס לאוטו, פותח את הפה ולא סוגר, לא סוגר עד שהתחילה החזרה. אני סימן, אני עדות לידידות ולעדידות, וגם במישהו לידו עצה לבטא. באמת אדם שמת השאיר, מה שנקרא, את ניחוח ההומור. ואני גם מאמין שלמעלה כל השבט שכבר נמצא, מאוד אשמח לקבל אחד כמוהו. בשנים האחרונות, גם כשכבר לא יכול היה לדבר, הוא לא הרפא מהרצון העז שלו להצחיק את כל מי שהיה סביבו. תרופה גדולה הלכה לעולמה. אני אומר תרופה, אני אומר גם אפילו לנפש, כי צחוק זה הדבר הכי בריא, והוא... הוא אחד ואולי היחיד שהוא עושה את זה כל הזמן. אני שקעים לכל מעריך, אני ימים זורמים אליך. מתיאטרון החן דרך ניקוי ראש, מהטלוויזיה החינוכית ועד מופעי הבידור, התרבות הישראלית חייבת המון לאיש שלא יכול היה להיות רציני לרגע, להתייחס לך ברצינות תהומית. אני טובעת בדמותך. וכעת לראיון שערכנו מוקדם יותר היום עם חברתו הטובה של ספי ריבלין, ציפי שביט. שלום ציפי. שלום וברכה. שלום תמר. יום של פרידה מחבר יקר, מחבר קרוב מאוד. אני לא יכולתי להיפרד. בעיניי ספינקה הוא החבר הכי טוב, הגאון, המוכשר, הפרטנר האלוהי הזה, האחד והיחיד, שאתה יודע שאם הוא מחכה לך על הבמה, שום דבר רע לא יכול לקרות. מתי נפגשתם בפעם האחרונה? האחרונה לפני 5 ימים. באתי אליו לבית חולים, לחבק, לנשק, לראות אולי עוד משהו. עוד לפני 1-2 חגגנו אירוע שעשו לכבודי. הוא עשה הפתעה, אסף את שארית כוחותיו והגיע, והקהל עמד שם וצעק, ספי, ספי. ספי, כמו בגדול האצטדיונים, הוא הסתובב אליהם, כבר לא יכולה לדבר, והוא עשה להם בשפתיים, אני קד לכם. אני רוצה לשאול אותך לגבי הקול הזה שהוא כבר לא יכול היה להפיק. זה הרי לא קל לאף אחד לאבד את הקול, אבל זה ודאי קשה הרבה יותר כשמדובר בשחקן, בדמות כל כך אקספרסיבית כמו ספי ריבלין. עד כמה זה היה קשה לו? זה היה קשה בצורה... את הכל הוא כתב, הוא לא הפסיק לכתוב, הוא אפילו כתב לי פתק מאוד מאוד נחמד. לפני כמה ימים סיפרתי לו שאני נורא נורא, שכל הדור שלנו נורא מפחד מהמדיה החדשה והפלאפונים והאייפונים והניידים והלפטופים והגוגל ושמודל ואייפד ומייפד. והוא כתב לי דבר כזה, הוא אמר, סבתא שלי פחדה מהטלפון פחד מוות. שצלצלו ואף אחד לא היה בבית, והיא הייתה חייבת לענות, היא הייתה מרימה, שאלו אותה, משפחת ריבלין, היא הייתה אומרת כן וסוגרת. זה בדיוק ספינקה, וככה בדיוק הוא גדל. היא הייתה אומרת כן, והשאר שיחכו. אומרים שההצגה חייבת להימשך, וזו לא רק קלישאה, את מופיעה היום בהצגת חנוכה עם חברה נוספת, חנה נחמיאס. ואני הולכת להקדיש לו היום את ההצגה, את שתי ההצגות, ולהגיד, זה בשבילך ספינקה, כי הייתי איתך כל כך הרבה שנים. אתה המורה, הליצן, הבדרן, האיש הטוב והמיוחד ביותר שהיה לי. ותודה רבה על כל שנייה של מתיקות כזאת. ואני מבינה שלא תוכלי להגיע ללוויה בגלל ההצגה.
אמת. וזה אולי משהו שספי מכולם, אמת. חיית הבמה, היה מבין, לא? הוא הכי היה מבין את זה בעולם, ואני הספקתי עד הדקה 99 להגיד לו, אין עליך מלך. ציפי שביט, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה לכם, תודה רבה.